אז גם הלילה, גם מחר, עוד יכול לרדת מדי פעם גשם, בצפון אולי אפילו קצת שלג, אבל בעיקרון המערכת נחלשה, בדרך כלל יהיה מעונן חלקית, הלילה ממשיך להיות מאוד קר, מעלה עד 3 מעלות בלבד בערים, לאורך מישור חוף 7-11, בצפון הנגב רק 6 מעלות, אילת 9 מעלות בלבד, הנה מה שצפוי לנו למחר, שוב, שמתי אייקון כזה של מעונן חלקית, למרות שאולי מדי פעם עוד יכול לרדת גשם, 6-7 מעלות בערים, זה התחממות יחסית להיום, 10-13 לאורך מישור חוף, 20 באילת, והנה כבר התשקיף ל5 הימים הקרובים. מחר אמרנו, אולי מדי פעם עוד גשם, שישי, שבת, ראשון, שני, נפרדים מהגשם מיכל, וטמפרטורות יציבות, עדיין נמוכות מהממוצע, אבל כמעט ולא משתנות. תודה רבה, שרון. תודה.